זהו פרק מיוחד שבו אני מרכז שורה של כלים יעילים במיוחד לסטארט-אפים למעשה לכל צורך עסקי. הפרק הזה מציע אסטרטגיה שימוש במודיעין תחרותי במגוון רחב של תחומים לאורך כל חיי הארגון. בכל אחד מהשלבים המדוברים אנחנו נראה איזה כלי מודיעין תחרותי אנחנו יכולים להשתמש בו. הפרק הזה הוא מהווה למעשה איזה מין ריכוז של כל הקורס כולו ואני משוכנע שהוא יהיה לכם יעיל מאוד.